שלום לכם צופים יקרים, כאן אור, והיום נצלם עם עידו. תודה רבה. ונשחק פארטי אמרתי. גיימס. פארטי גיימס. פארטי? אוקיי. פארטי גיימס רגע, איזה... 2. יון. באחד אני יותר טוב. ואתם לא מבינים מה קרה לי. אז אני החלטתי לשחק סקייבורס בשרת. הוא סתם מדמיין, תאמינו לי. נו מה? רק בגלל שכתוב יוטי. לקחתי סקרינשוט, אני יכול אפילו... נו, בקיצור, ראיתי את פיט. אני לא יודע, כאילו... פיט זה החטוט נראה לי קוראים לו. לא יודע איך קוראים לו. זה עם הסקין של הסליימבול. הוא מדמיין. אז בקיצור ראיתי אותו. וחשבתי כאילו בהתחלה שזה שקר שלו. אל תאמינו לו, כתוב אפילו, היה לו טאג מדמיין, של מה YT. אתם מאמינים לו? כבר. אחד מת. איזה נוב. 2 מתו. מישהו ימות גם. מישהו תמות גם כן. אחד, איך הוא חי? אחד, אף אחד לא מת. אני רואה אותך. אחד מת, לא. אחד מת, לא. אחד מת, לא. אחד לא. יופי, עכשיו זה טס, עכשיו זה... הולי פאק. מה זה? זה כמו לרקוד. אני מתחמק מהכל. לא, נכון, שלישי. אני שני. נו, אני שני. שמע, זה קשה רצח. אני שלישי. זה קשה רצח, שאלות וואי, איך אני טוב במשחק. אני כל כך טוב במשחק הזה. יש לי שיטה איך לעשות את זה. איך? אבל אני לא מגלה לך אותה. אוי, יש לי לאגים. זה לא נראה לי... לך מפה. הנה אתה. למה אני בלאגים מטורפים? להיות פשוט בצד, זה השיטה שלך? לא, לעשות F5. אחרי זה אתה רואה איפה יש שטח. וואי, אתה לא מבין בכמה לאגים אני נמצא. זה נדיר. לא, זה בגלל F5. כן, אבל תכף זה לא ממש... עוזר לי? לי זה עוזר דווקא. או שזה עוזר. אני מושג לך איזה מקום אני. אני אפילו לא בשלישייה. אני כן. זה מקום שלישי. נו כבר. פרש. וואי, איזה בושות. למה? אלכס מנצח, אלכס מובילה בינתיים. כאילו מישהי מסכן יש! מקום שני! אני בלאגים. שוב מקום שני! וואי, איך אני שונא את המשחק הזה. אני מת על זה. וואי, אם יש לך אנטינוקבק, רק אם יש לך אנטינוקבק אתה מנצח בו רציני. לא, האמת היא, אני ניצחתי פה בלי אנטינוקבק. אני פשוט הולך אל הצד, ואז מעיף אנשים שבצד, ואז אני מכה אותם עם דג, ואז אני רואה מישהו שמנסה להכות אותי, ואז אני מכה אותה ומכה אותה. וואי, אני בלאגים. עד שהיא נופלת למטה. אני מקום ראשון. אני מ-17, אין מצב, מישהו עקף אותי. אני הולך להפיל אותך. שאנשים עקפו אותי. וורד משהו. איפה אתה בכלל? אני יודע איפה אני. לך. הנה, העיף אותך ממקום למקום כמו איזה פליקלק. אני עומד ולא, אף אחד לא מרביץ לי. אני עומד פה. המטרה שלי, פשוט להסתובב כל שנייה. פאק, לא טוב, אני מקום השלישי. לך מפה. אני מעיף אותך. לפחות אני יצאתי בשלישייה. נוקבק 3. כמה כוכבים יש לך? 2, לי יש 4. לא בסקייפ, יואו, איך אני גרוע בזה. רציני, אני טוב בזה. יש לי הכי הרבה כוכבים. יש לך בכיף.
לא, בכל בגלל הקלאודס, אני לא רואה ואין לי כוח. נו יופי, ירדתי למקום אחרון. שלישייה. אני ממשיך. מה הניקוד שלך? אני לא רואה. יש! מקום שני יש! סליחה. כמה אתה? מקום שני. RPG, יואו, אני כל כך שונא למשחק הזה. לא קוראים לזה RPG, קוראים לזה מגה טילס פיג. סתם. RPG 16. אח. אני פשוט יורה לאיפה שיש אנשים, זו השיטה. איזה כל אחד שיטה ביקום טובה. הזה. מה? בפטיס הזה לא, ממש טוב. אני פשוט מקייס לאנשים. יש. נו, בבקשה, יש. אני נו, פשוט בבקשה, מכוון אחד עליך. אחרון. אני פשוט מכוון עליך. הרגתי אותך? הרגת אותי. יש. ואחרי זה אתה מתת, כן. אבל לא עליך. אבל זה בסדר, אתה מקום שלישי בינתיים. אתה אפס. איזה מקום אתה? אתה אפס שלום לך. יותר. הרגתי אותך, זה קל. יותר מדי קם. לא יודע, אני לא כתוב באיזה מקום אני. פעם היה כתוב. סנוב. למה אני תמיד נופל לבור הזה? לך. אורקט, זה אפס. האמת היא... הופה! בום! מניאק. רומנדה. יש, אני מקום, בכללי. שלא יהרגו אותי. איך מתאים לי? עכשיו שיש רק עוד אחד. אני מקום שני. אני פשוט... אני הורג אותך. מתת? מה? רכבתי על הפיג. תעשה לי חוב על הפיג. אני יכול, רכבתי. זה נדיר, לא? נו, עצבים. לא נכון, הייתי מקום. אני מקום ראשון. אתה מקום שני. אני לא מקום ראשון, אבל לפחות אני אפניך. אני הייתי לפניך, אתה למה אני? פלאפי ברד. אני לא צ'יקן. אני לא צ'יקן אבל. לא הייתי על צ'יקן בהתחלה. אפס. מה אפס? אני מקום ראשון אם שמת לב. פעם הייתי כל כך נוב שלא ידעתי איך יורדים למטה. רציני. וואי, אני בלאגים. אוי שיט. פספסתי. אוי שיט. מה אני עושה? אני חוזר אחורה. אני כזה לא מבין למה הניקוד שלי יורד. או שאני מבין שאני חוזר אחורה. אני נלחם פה על המקום הראשון. מה שלא תצליח. לפחות אני מקום. כי אני בטעות הלכתי אחורה במקום קדימה עד שאני קולט. לא רציני אבל? זה של הסוס. אוי נו באמת. יואו, אני בלאגים, זה לא פייר. אפס. ומקום שני. יואו, זה מעצבן, די. מקום שני. אבל זה לא פייר, כי אני בלאגים. נוב! בזה אני טוב. וורקשופ, אני מת על זה. יאללה. קוראים לו ביל.
ביל המשולש. איירון. הנה. איירון. הנה. איפה אתה? איירון. צריך 7. טק, טק, טק. מהר, תחמם. תחמם מהר, טק, טק. איפה? מכנסיים, קח. קח מכנסיים. קח ביל. נו מה? אוקיי. אתה צריך צ'סט. קח. גם לך זה כתב צ'סט? 2. 2 גם. עכשיו אתה צריך שירס, זה קל. נו, יו, זה לא פתח. מה, זה אוכל מהם לי? זה לא איזה שבר לי. שירס. לא זז לי. עכשיו אתה צריך פישינג רוד. מה? זה לא הגיב לי. ריממתי איזה פישינג רוד. ואני ב5. אני צריך עכשיו סירה. נו, למה? אני תמיד... כך. מה אתה צריך? עוד סירה? זרקתי את זה עליו. פאק. למה הוא צריך את כל הדברים האלה? הוא רוצה שאני אביא... מה הוא רוצה? הוא מטומטם. נו מה? הוא ביקש ממני סירה. תשמע, זה מטומטם. בסדר, זכיתי, הוא ביקש ממני... זה המקום הראשון אבל. יואו, אני כל כך גרוע בחרה הזה. לא, כן, אבל תשמע, כאילו, הוא ביקש ממני סירה. פעמיים. ואני כאילו... אין לי חצים, יש לי שיטה על מי ללכת. יש. אני כבר ב-30. אני לא מנצח. אני הכי טוב. רקט. כמה צריך? מה? דקה. רק 40. דקה. וואי, יואו. במקום שני. יואו, אני כל כך שונא את זה. רוצה להתאים? אני צריך לצאת לפחות מקום שני. אני צריך לצאת מקום שני, ושאוזום הזה, אני אנסה להרוג את אוזום. צריך על אוזום. איך אוזום נראה? יש? זה אני, מה אתה מנסה? הרוג אותי! אני צריך את אוזום. הנה אוזום. אוקיי, לא הורגים אחד את השני. הורגים את אוזום. יש, אוזום מת. מקום שני. אם אני מוצא מקום שני, ניצחתי. יש, איזי. כמה לבבות יש לך? מה? נשאר לי 5 שנים. אני אנסה להרוג את אוזום. לא נכון! ג'י, הפסדתי. יש לי סיכוי. אני לא מאמין. יש לי סיכוי למקום השלישי. רגע! what the fuck? מקום ראשון? ניצחת! כן. לול. ג'י. על מקום ראשון! הרווחתי רק... מקום ראשון! אוי. תאכלת לב. מה שאתה קולט גם, התאמנתי מקום ראשון בכללי. תאכלת אם לב. היית תלך רק מקום שני כדי לנצח. טוב, יאללה, תיכנס לפרטי גם 2. 1. ניצחתי אותך. בסדר, אוקיי, אז יאללה, אני תיכנס מקווה לפרטי גם 2. שנהנתם. לייק וסאב אם אהבתם. תיכנס ל2,